רעות ואמיר, בוקר טוב. מה קורה? חשבתם שנעשה לכם עוד סרט כזה של שאלות ותשובות? זהו שלא. אנחנו נוסעים למקום שרעות הכי אוהבת בעולם. כן? עוד 3.5 שעות. אנחנו נוסעים להודו. טוב, יאללה, איפה הכרטיסים? לך, אחי. למדת את זה בגוגל אורדר. מה תסתכל עליי? אני טס לבד. לא, מצחיק. מה אתה טס לבד? אבא עשה לי כרטיס באלה, אני טס לבד. אבל אמרת שתעשה לכולנו. לא יודע, אתם חיים אף אחד לא הזמין כרטיסים. אבל איך אני אזמין, אחי? אני ארגנתי שתבואו, אחי. כבר שבועיים מתכננים את זה, תאריכים, עניינים, הכל. זה התפקיד של גוזיס. מה עושים? מה נעשה אחרי סרט? בוא, תקרא להם. זכאי ורעות המוכנים, קבלו את הסרט חתונה הראשון שצולם בצניחה חופשית מעזריאלי. מה קורה? כמה זמן אבל? אבל יש ביטוח... נו, דחוף אותו למטה. לא, זה סרט. נו, דודו, באמת. קח דבר איתו, אין לי עצבים לזה, אין לי עצבים. דודו, נו, מה יהיה? אנחנו כבר פה עם כל הסט וזה, מה, צריך לצלם. מה, הוא לא רוצה הוא לא רוצה, הוא לא קופץ. תדחוף אותו כבר, נו, תבעט בו, תעיף את אלון, שירד. טוב, קבלו ביטול, זה לא יקרה, כאילו... הוא לא יקפוץ, אין מה לעשות, זה לא... חשבתם שנעשה לכם סתם עוד סרט? אנחנו עכשיו בדרך למקום שבו הכל התחיל, בדרך לפרנץ. מי אמר שזה פה? אני אומר לך, זה היה פה... 186. אבל מה אתה מצליח? תגיד, סליחה, כן, בבקשה. הפרנץ, היה באיזה בר שקראו לו הפרנץ פה? הפרנץ? כן. פה? כן. היה, אבל סגרו אותו. באמת? כן, מתי? סגרו לפני כמה זמן, עכשיו פתחו פה מקום, קוראים לו זובי משהו. מעניין מה אוכלים שם. אבל פרנז, יש גם סדרה בטלוויזיה. כן. כן, זה נכון. זה היה. אבל זה רק בזיכרון. איתי, אתה מצלם? יש, אוקיי, אז מוכנים. שימו לב, רעות וזכאי, השיר, לא סתם שיר חתונה, השיר חתונה הכי יפה, הכי מרגש, שכולנו כתבנו והלחנו ביחד, והולכים לבצע בן על הבנג'ו. גבירותיי ורבותיי, אוקיי, מוכנים? ניתן. הכל בסדר, שי? חכו רגע עוד שנייה, בסדר? שי? אחי, משהו פה לא עובד לי, משהו בקונסולה לא קורה, אני לא שומע פלייבק. אחי, יש פה ריח קצת צרוף אולי? טוב, יאללה. פאק איט, בוא נגמור עם זה. יאללה, די. שלום. אנליסט עסקי. אמיר אנליסט כזה. עובד בוויקס. הוא הולך להיות המנהל של קורין, אבל. טוב, זה לא שאלה טובה. אני זוכר שרק קורין ידע את זה. תשמע, מה הסיכוי שמה אני אזכור את זה? הוא אנליסט בוויקס. את יודעת את זה שהוא אנליסט בוויקס? והבנות. הוא אנליסט. אנליסט? אנליסט. דאטה אנליסט. וצ'יקו גם לא היה בטיול. וויקס. ראית נידה. שקר כלשהו. יודע. אולי נביא שאלה אחרת? אולי ניקח שאלה מסל דודו?
קח שאלה מצל דודו. רעיון לא רע. לא יודע, אנחנו נתמכים מהקובות. התקלתם אותנו. כן. היא דיברה על הקובה. היא דיברה על הקובה? כן. רגע. מי זו רונית? זה אמא של מורן. יש שאלה על קובה. מה? אתה לא אמא של מורן? איך רעות אוהבת את הקובה שאימא של אמיר מכינה? וואי, נראה לי רונית לא בקטע של קובות. מה עם מורן? אני אף פעם לא אכלתי את הקובו של רונית. לא, אני לא אכלתי קובה. קובה של רונית. איזה קובה? מה קובה? זה לא היה קובה? כי, תשמע, אני אכלתי אצלם לא פעם בבית, ואף פעם לא היה קובה. הדבר המטוגן הזה? זה היה קובה? לא, אין קובה. זה לא אותו... זה לא מגיע מאותו ארצות מוצא, זה לא... בכלל לא ידעתי שהיא עיראקית. כי, אחי, אפשטיין. טוב, רעות ואמיר, עכשיו קטע של רצינות. אנחנו רוצים לאחל לכם המון... תודה, להתראות. כל טוב.